החלטת הסולטן היא החלטה היסטורית שתקצר באופן משמעותי את זמן הטיסה מישראל לאסיה, היא תוריד את העלויות ותאפשר לחברות ישראליות להתחרות מול חברות תעופה בינלאומיות. אני רוצה להודות לידידינו האמריקאים שפעלו רבות על מנת לקדם את המהלך החשוב הזה, לראש הממשלה בנימין נתניהו, למל"ל, למנכ"ל משרד החוץ, לכל עובדי משרד החוץ, שיחד פעלו לקדם את המהלך החשוב הזה.